שתי רעידות אדמה משמעותיות בתוך פחות מ-12 שעות. שלום, הייתה עכשיו רעידת אדמה באפולה. קיבלתם דיווח על זה אולי? וואי, מלא. הראשונה אתמול, מעט לפני השעה 9 בערב, בעוצמה 3.6. Okay. השנייה, לפנות בוקר, במגניטודה 3.1. פשוט אני מדווח שהיה איזה רעש קטן עכשיו, היה איזה רעידת אדמה קטנה של עכשיו, לפני דקה. היה משהו חלש הרבה, אבל אתמול היה משהו הרבה יותר חזק. מערכת ההתראה החדשה של פיקוד העורף, מערכת תרועה, לא הופעלה, מכיוון שעוצמת הרעידה לא הייתה חזקה מספיק ולא זוהתה סכנה. חלק מהמערכות המקומיות, הישנות יותר, שמוצבות במבנה ציבור פעלו, ולכן אלו המתגוררים בקרבת בתי ספר, למשל, שמעו את ההתראות. שתי הרעידות הללו מצטרפות לשתי רעידות האדמה הנוספות באותו האזור לפני כחודש. קמתי מהקורסה והתחלתי לצעוק למנדי שישן פה בחדר הזה, ואני צועקת לו, מנדי, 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 רעידת אדמה, מנדי, רעידת אדמה. המוקד של כל הרעידות מצפון מזרח לבית שען, סמוך לגבול ישראל ירדן, לא רחוק מהקיבוצים נווה אור וגשר, והן הורגשו היטב בכל אזור עמק הירדן, הגלבוע ועמק ישראל. היו מקרים שרעידות חזקות באו דווקא אחרי שקט. ככה שכל רעידה חזקה יש לה התנהגות שונה. מתישהו בעתיד תהיה רעידה חזקה וכל יום שעובר מקרב אותנו אליה. למעשה לא נעשה כלום, רעידות אדמה כן, טיפול כלום. ולמרות תמימות הדעים בקרב המומחים שרעש אדמה עוצמתי בו יבוא במוקדם או במאוחר ושישראל רחוקה מאוד מלהיות מוכנה לתרחיש של רעידה חזקה, ראשי הרשויות שבאזור השבר הסורי-אפריקאי טוענים שלא נעשה דבר מצד הממשלה כדי לצמצם את הפערים האדירים בכל הנוגע לחיזוק מבנים. אני מציע שהיום יתכנס הקבינט, יקבל החלטה. מיידית יש תוכניות מגירה, כולם יודעים איזה בניינים מסוכנים, מיד לתקצב אותם ולהכניס את זה לפעילות. ואני רוצה להזכיר לכולנו, שאם יקרה רעידת אדמה, זה יהיה אסון הגדול ביותר מקום המדינה. למרבה המזל, רעידות האדמה האחרונות לא גרמו לנזקים, רק סיפורי פולקלור על מנורות וקורסאות שרעדו. התחושה של תושבי האזור היא שהמסקנות הברורות והמתבקשות כל כך נשכחות במהרה, ולא הופכות למעשים בשטח.